כדור לא נוח, אבל ביי מגיע כטריילר לגלגל טוב. בתוך הידיים של ביינזי, קופר רץ שוב, יש לו את ביי איתו, גם את אדם וביי מסיים להתפרץ את זו נס ציונה. כי לא מצליח את הטיילר של קופר בהגנה, זה הסיפור שלו כאן. טיילר, ביי! נמשיך לחוסר יציבות הזה גם מביסקי, והנה טיילר, ביי! מכריח. גוד, זה קופר מתפרצת. כתומה, תסתיים בטנק של טיילר ביי. נס ציונה, נצא קדימה דרך קופר. ביי רוצה, ביי מקבל! את המגע ומסרק לרחוק עוד חטיפת כדור, מרים את זה שם לטיילר ביי, וטיילר ביי מרים את כל אחד לב המושבה. תראה את קופר שם בעין עקומה, כל פיגור קופר, איזו מסירה שלו ביי, דוד בקלות מגיעים לפוינט של התרגיל. קח עוד אחד, קח עוד אחד, קופר ושם, ומוצא טיילר ביי! איזה אסיסט קופר. לך, לביי. הנה, סן סדר ראשון של ביי. ביי, אתה נסגור, אה? מבטיחתי, אתה נסגור של ביי. ראה לשוט קטן, אז נתקוש טיילר ביי. Yo, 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 mga idol, bago tayo magpatuloy sa ating video ay may papakilala lang ako sa inyong isang sports betting app. Ito nga ay ang 1xBet. Meron dito PBA, NBA at iba pang sports and casino games. Napakadali lang mag-register, mga idol. Gamitin lamang ang ating promo code na BIGGAME at pwede tayong makatanggap ng up to 7,000 bonus sa ating first cash in pa lamang yan, mga idol. Sa mga gusto mag-register ay ilalagay ko ang link sa comment section at sa description box below. Maraming salamat, mga idol. Karob-karob אליו. עכשיו מוצא את ביי. יאי, החילוף הזה או האי-חילוף הזה. אוקיי, יצאנו מהר לפתיחה. אנחנו לגמרי בעניינים. בואו ננסה לשמוע את הסקולה. די מרגול, נוסע לקחת לא קולה, די ירדים עוד הפרפה נוסף. יש תרפת, יש תרפת. אני לא יודע, אני אתעלם יותר כמו בגלל שאידו בי אבו, ביי. לוינסון. הצליח להיכנס יפה לוינסון, וטיילר ביי. הכדור של נס ציונה וביורקנן. או, יס! טיילר ביי! זה שם את הרי פנוי לגמרי, מי נרדם שם בחולון, הרי לא מעניש, אבל ביי מתקן. גוט, יש קשה חשובה בצד השני. ביי! עם הדין, על הראש של הרצליה, מכניס פה עוד מהלך. לא יכול לתת לטיילר ביי, נסה שוב לתת לו, מצליח לטיילר ביי. מי הנשיא? טיילר ביי, מסתובב, ויש לו גם. ביי עכשיו בסיבור, יפה. נדבר עכשיו לביי, על הצעות. שם לו את השתיים על הפרצוף. ולו את הצקיבל בפרצוף. קופר שולח את ביי לפוסט-אפ, מעדיף בזריקה. אחד שומר על השני, עכשיו לורנזו בראון שומר על דין ג'י קור, ודין ג'י קור מבראון, יש שחקנים מביאת משחק עצומה. ביני על המגרש מול ביי, ביי לוקח אותו לתוך הצבע ושם עליו שתיים בקלילות. שיכולה לתת ללא שעבירה תשלח שחקן של נס ציונה לקו, וזה אולי מאפשר את וויליאמס מוציא, טיילר ביי נכנס בכולם עם הכוח וגם לביי יש כבר 12 עם התנועה, עם הטאצ' הרך. לביי פרצוף זרוק נלחת בסקת כפר, עכשיו קורא לפרטי בתוך הצבע, זה לא מגיע רק לביי, לוקח את הדמי בחוץ, מי מה טיילר ביי? אותו החוץ לביי אלגנטי, עכשיו יש שם חילוף, זה משאיר את טיילר ביי פנוי לשלשה! השד יודע למה דניזסקו שחררו אותו. הנה טיילר ביי.
כדור אחרון. טיילר ביי מרחוק. משתמש בחסימה של וויליאמס כדי לפרפר את ג'יי כהן. עכשיו למצוא את ביי לשלשה. אוקיי, אז הסגנון אולי הוא לא הכי... קרנשטיין של הקרנשטיין כאן בגנר. ביי בצד השני. ביי קולה השלשה. שתיים. קופר. לביי. ויש לי חדשות בגלל ביי ג'יי קופר כבר 12 אסיסטים. זה מתודי? זה ביי, השלשה של ביי. גם נכנסת. חדשות בגלל כוכבת חולישיות ברצליה פותחת את המשחק מיד באזור. וביי מעניש אותה עם שלשה. טוב, אבל הולך דווקא לג'רום ינסי, נסה לנצל את המסמץ. ביי לזריקה ראשונה. הנה הוא הגיע. קופר. ביי לשלוש, ביי מדויק! הולך פנימה למיינסי קופר, מוציא לביי, ביי רוצה עוד שנציג לשלוש. כמעט. כל הצפי שהוא עושה יורודי. גרימה של טרל לא נכנסת, בלי להרחיל את זה. אבצי יוצא לשלושה פנויה, בחוץ. קלטיה יוצאת שמי גודל של גרבט. שבדור לביבי מגיע לחסימה, יש שש שניות עכשיו הזה קון. קון מחליק. תחת הלחץ של טיילר ביי. רינר פה, אני חוזר. 9 הפרש, כמה דקות לסוף, ואלדד עם הריב את הלחץ והופכת את המשחק. זה משהו שיש לה בה. אופה. זה צריך להגיע ארץ, שמאל בול, הוא צריך להכין את האופציה הזו. מה זה? לקרון! אין דברה. פגע בגבי. לקרון. זה לא יכול לצאת לארצי. לקרון. מול רוני הרי, מקבל את החסימה עם פאנרברג, לגון לוקח את זה, עשה לאל טיילר ביי מחטיא, יש שם את הטיפ עבר! מה זה חמודים? זה וויליאר. כבר נלקח לו הכדור על ידי ביי שהולך כל הדרך ללאה, בשתיים. זה שש בגלל הלאה שלו. ביי, זה מיד אמרו יש לך מיוקי, יש פאול לובן, זה טוב עושה בצורה, פאול לובן. Danie, przemiotuje Bay, Bay z góry. Okay.
לוקח מחוץ הקשר, קצת חזק חיפש את ביי, ביי קורח יש לשם וביי מחתיק ריבה Bye-bye.